בשנות ה-90, שאני עוד הייתי בתיכון, ממשלת ישראל החליטה לקדם אזור תעסוקה מרכזי במרכז הארץ, על השדות של גזר, מטרופוליני, כל משרדי הממשלה אמרו, זה האזור הכי חשוב במרכז, והם ניסו להתחיל לקדם אותו. מה קורה כעבור 25 שנה, אתם שואלים? הטרקטור עדיין חורש שם בבוץ, כי הם פשוט במשך 25 שנה לא הצליחו, לא משרדי הממשלה, לא הרשויות המקומיות, לקדם את אזור התעסוקה הזה. עכשיו, לפני 5 שנים נבחר מיכאל וידל לראש העיר רמלה, ואני נבחרתי בגזר, והתיישבנו ואמרנו, רגע, אזור התעסוקה הזה זה העתיד של המרחב שלנו, זה העתיד של הילדים של רמלה, זה העתיד של הילדים של גזר, ואנחנו צריכים ביחד, בהתעלמות מכל הרעשים מסביב, שעושה הממשלה, לרוץ ולקדם אותו, אף אחד לא ימין שזה יצליח. אנחנו כעבור שנתיים סיימנו תכנון בוועדה המחוזית לתכנון ובנייה, אנחנו כבר מוציאים היום לפועל תכנון מפורט של תשתיות בחצי מיליארד שקל, ובדרך לשיווקים שיתחילו בשנה הבאה. עכשיו, כשהגענו, הרשויות היו כל כך מסוכסכות, הממשלה הצליחה כל כך סכסך ביניהם, שהייתה ועדת גבולות, שבמסגרתה שלחו אותנו לריב, ואנחנו אמרנו, רגע, אנחנו ניקח את כל הסכסוכים, אנחנו נוציא מאזור התעסוקה שלנו מה שאפשר, אנחנו נוודא שיותר טוב ברמלה ויותר טוב בגזר, ואנחנו נפסיק לריב. קידמנו טוב אזורי משותף. זאת הייתה המטרה שלנו. אגב, המחוז במשרד הפנים התנגד להסכם שקיבלנו. הוא אמר, זה לא, ההסכם הזה הוא לא טוב, אני חושב ככה, אני חושב אחרת. אז הלכנו למטה, מרדכי כהן יושב פה, וביקשנו את הברכה של מרדכי, ומרדכי נתן לנו את הברכה ורץ קדימה, ומשם קרא לנו מנהיגות אזורית אמיצה, ונתן, ומשם אנחנו גם היום, זה דוגמה שנלמדת במקומות אחרים. עכשיו, איך זה גם מתקשר להיום? איך זה מתקשר? לא, שנייה, יש לי עוד זמן. 30 שניות. נכון, ב-30 שניות אני בדיוק אקשר את זה. כעבור, אנחנו סוף סוף מוציאים את זה החוצה. אני אגיד, אגב, אנחנו עובדים ביחד בצורה כזאת שגזר מקדמת את אזור התעסוקה, ורמלה נותנת כל הזמן כוח גבי. זאת אומרת, לא נראה דבר כזה בשלטון המקומי, בוודאי לא בשלטון המרכזי, אבל, ואז באה קרן הארנונה. ולוקחת מהכנסות עתידיות של הילדים של גזר והילדים של רמלה, 20% מהכנסות של אזור התעסוקה שאנחנו הצלחנו להוציא מהבוץ, ואני אגיד, יכניס מיליארדים למדינה, לא מיליונים, מיליארדים בשיווקים, ואז אני יושבת פה וגם שומעת את מנכ״ל משרד ראש הממשלה אומר, רצינו לקחת 100%, לקחנו מכם רק 28%, תגידו, תודה, כשאריאל, דוקטור אריאל פינקלשטיין מציג שכאן אנחנו, במדינת ישראל, עצמאות השלטון המקומי היא הכי פחותה, ואני מבינה שרוצים להפחית אותנו עוד. תודה. תודה רבה. תודה מאוד.